לילה טוב, כתבה ריקי זקן. שעון כבר אמר שנהיה מאוחר, וצריך כבר ללכת לישון. כולם ישנים, חלום מתוק חולמים. מיקה חולמת על עצם גדולה. פיץ פיץ חולם על קערת חלב טריה. טדי חולם על דבש. ואני אחלום עליך. לילה טוב, ונשיקה על המצח. נשיקות בלחיים, נשיקה על האף. משם, השפתיים. חלומות פז וליל מנוחה. תישן, ותחלום לך. חלום על פרחים, חלום על בובות. צבעים, פרפרים. וקוביות קופצניות. כי השעון כבר אמר שנהיה מאוחר, צריך כבר ללכת לישון.